תודה רבה. בסדר, רגע, או לא רואים כלום. מה דעתך על לעשות נישואים אזרחים פה בארץ, חוקים, וגם אזרחים קונסרבטיביים, רפורמים, דברים כאלה? אסור. למה אסור? פי הלכה אסור. אסור אם שני יהודים רוצים להתחתן, והם חייבים דרך הרבנות. אורתודוקסי. אורתודוקסי. יא, שומעים אתכם. השאלה פה זה, מה דעתכם לעשות שיהיה חוקי נישואים אזרחים, קונסרבטיביים ורפורמים? אין לי בעיה. כן? אין לי בעיה, זו התשובה. אוקיי. בסדר. את לא רוצה לענות? לא, אני לא חשבתי על זה בתור איזה... כי לא חשבתי שצריך תשובה ארוכה. לענות, אתה לא חייב. האם אתה מסכים שיהיה נישואים אזרחים? גם של רבנים, רב רפורמי וקונסרבטיבי. אפשר לומר פשוט לא. אוקיי, למה? זה חלק את הזמן לנסח את זה. אוקיי, אבל אתה בעיקרון אתה לא רוצה. בעיקרון, כן. This is a question for people who are religious. What do you think that people who want to have a wedding which is reform or conservative or no completely civil ceremony, do you think it should be okay by law? I do. I think it's a modern world. I think that there are different people here and in this country, and the only way we're going to be able to expand the population and get more people to move here and kind of become stronger as a state is if we have different kinds of people and we're open to different people and I think that that's the only way. מה דעתך על נישואים פה בארץ, או אזרחים, או של קונסרבטיבים, רפורמים? לא בבית ספרנו, לא מקובל, לא נהוג. למה? נישואים צריכים להיות כדת וכדין, לפי תורת ישראל, לפי תורת משה. אני ממש שולל את האפשרות הזאת. Would you agree to the idea of civil marriages and conservative and reform rabbi marriages? Yeah, of course. Why? Why? Because I think all the Jews can come to Israel and I don't believe in a religious country. I believe that it's a free world to do whatever you want. מה דעתך על נישואים אזרחים או קונסרבטיביים או רפורמים? שיהיה חוקי פה. רק נישואים על פי התורה. האם אתה מסכים עם נישואים אזרחים עם רב קונסרבטיבי או רפורמי? לא לך, כאילו כללי, שזה יהיה חוק, כאילו, שזה יהיה חוקי. לא. למה? כי... קודם כל, נישואים אזרחיים זה דבר שונה מנישואים עם רב קונסרבטיבי או רפורמי. אוקיי, בוא נפריד. מבחינתי, כמו שאתה אומר, כאדם דתי, אז נישואים צריכים להיות על פי ההלכה. אוקיי. ויש משמעות במיוחד בהיבט של של הגירושין, זאת אומרת, פחות חשוב בהיבט של הנישואים, יותר חשוב בהיבט של הגירושין שיערכו, לפי איך שאני רואה את זה, לפי ההלכה, מכיוון שאחרת, אם הגירושין לא נעשים כמו שצריך, אז בעצם יכול להיות שהנישואים לא הותרו, ואז יכול להיווצר מצב שבו מישהו אחר יתחתן, והילד שנולד הוא בעצם ממזר. על פי ההלכה, מה שיוצר כמה קבוצות של אזרחים במדינה, זאת אומרת, יהיה בעצם מרשם של אנשים שיכולים להתחתן עם מישהו, ומישהו אחר אולי לא יכול, כי אולי יש ממזרים שלנו. אוקיי, אז זה שייך גם לאזרחים, נישואים אזרחים וגם של קונסרבטיבים ורפורמים. אז זה לא משנה. קונסרבטיבי, אני יודע שהם יותר הולכים לפי ההלכה, אני פשוט לא יודע את ההבדלים מספיק בתחום בין רבנים, רפורמים וקונסרבטיביים ואורתודוקסים. ככל שהדברים נעשים לפי ההלכה, אז זה פחות משנה לי, אבל החשיבות היא יותר שזה יעשה לפי ההלכה. זאת אומרת, יש את, נגיד, את ארגון צוהר שעושה לנישואים יותר באופן מזמין, בוא נגיד, לאנשים חילוניים.
ואין לי שום בעיה עם זה. זאת אומרת, כל עוד הדברים נעשים לפי ההלכה, אז זה לא חשוב לי מי עושה את זה, יותר חשוב לי איך עושים את זה. אוקיי.